וואו, מה זה? אתה חדש בעיר? חדש בעיר, שנים במקצוע. וואלה, אתה זה של הרכבת? גם, אבל כאן על דרך מנחם בגין והסביבה בתל אביב, אני אחראי על כל התנועה בנתיב של התחבורה הציבורית. שולט בצומת, אה? לא שולט, מכווין. אבל איך? אני לא רואה צבעים. איפה האדום, הצהוב והירוק? אני רמזור מיוחד, בלי צבעים, רק צורות. קו לבן למעלה דולק, אומר לעצור. קו למעלה ונקודה באמצע דולקים, להתכונן לנסיעה. קו לבן למטה, אפשר לנסוע. לא מסובך, נשמה. עכשיו הבנתי. באמת פשוט. ויש כבר כמה רמזורים כמוני שעובדים בעיר. יפה, אז שיהיה בהצלחה. אהבתי. תמסרי להם דש.